שלום, כוזרי א', סעיף, כמה? צדי ה'. אמר החבר, הרפה לי מעט, עד שאבאר אצלך גדולת העם. כי הכוזרי טען שהוא מפריז בגדלות עם ישראל. ברור שכל ה... כל ההוכחות על ריבונו של עולם מתחילות עם עם ישראל. על הנבואה, וכולו. אם עם ישראל נופל, גם הדבקות בשם נופלת. אז השאלה הזאת, יש שתי תשובה. יש תשובה נקודתית. כי הוא שאל על חטא העגל, שזה חטא נורא ביום. אני אענה לך על חטא העגל. אבל קודם, אני אענה לך תשובה כוללת. על גדלות עם ישראל. וכמובן, התשובה ב' תלויה בתשובה א'. כי אם עם ישראל זה עם קטן, אז מה אתה טורח להסביר שחטא העגל זה לא מה שאתה חושב? אבל אם עם ישראל הוא עם גדול, אני חייב לפרש פירוש אמיתי את חטא העגל, שזה לא מהחומרה שאתה חושב. כלומר, זה חטא אם גויים היו עושים אותו. זה לא חטא אם גויים היו עושים אותו. אם אנחנו עושים אותו, זה חטא. אז קודם נדבר באופן כללי, על גדולת האומה, הסגולה הישראלית, שזה הלוז של החלק הראשון. די לי לעד שהשם בחרם לעם ולאומה מבין אומות העולם. הרי השם, הוא לא מכיר את כל הקושיות וכל הסברות שאתה אומר. הוא בחר את המשרד. ולא עם כל החטאים, עם כל הנפילות, וכו' וכו'. אבל הוא בחר בעם ישראל. בחרה עולמית. בחרה נצחית. כלומר, הערך של עם ישראל, לפני שהוא ערך אנושי, שאנחנו מתנהגים יפה וכו', זה יצירה אלוקית. כמו שאדם הוא יצירה אלוקית לעומת הבהמה, עם ישראל הוא יצירה אלוקית לעומת האדם. גם אם אתה מסתכל ונראה לך
שעם ישראל הוא מלא בעיות, יכול להיות, ועל זה הוא צריך טיפול ועונש, אבל זה לא מבטל את הערך האלוקי של עם הזה. אנשים חילוניים, ויש אנשים מקולקלים ופושעים וחוטאים, זה מאוד מצער, אבל כל זה לא מוחק את הסגולה הישראלית. וחול העניין האלוקי על המונם. לא למדנו כל זה? איפה בדיוק? עוד פעם ו? ופעמים וכל העניין עם אלוקי למונם, עד שיהיו כולם על הדיבור, נשאם, נביאות, כי אדם היה שלם מבלתי תנאי אחר כך. ולא מנע מונע, ממזג, כל הדומה לו, בני אלוהים. ווליד בני בנות, אחר כך. מנוח. מנוח הדברה. ואפשר שיהיה מהם, בשושלת הזאת, מי שלא דבק בו עניין האלוקי, כתרח. אבל אברהם בנו היה תלמיד לאבי אביו עבר. כלומר, גם תרח, שהיה פושע ורשע, ובכל זאת העביר את הסגולה. כמו שיש גן רציסיבי, גן נסוג, אתה נסע. אתה נסע של מחלה. ברוך השם, אתה בריא, אבל אתה נסע. זה יכול לפרוץ אצל הנכד וכן הלאה. צריך לעשות בדיקות דור ישרי. אז גם פה, תרח, זה לא ראו בו, אבל זה היה גנוז, העניין האלוקי. אפשר מהם, שהיה מהם משלו דבק בו עניין אלוהי, בפועל. בפועל לא ראו בו משהו מיוחד כתרח. אבל זה כן היה גנוז. ואבל אברהם בנו, אז איך זה בפועל התגלה באברהם אבינו? היה תלמיד לאבי אביו עבר. ועבר היה אדם גדול. למה נקרא, לכן נקרא אברהם העברי, תלמיד של עבר. בדילוג. לפעמים יש דילוג דורות. האבא הוא צדיק, הבן לא, והנכד צדיק. או חלילה להפך. אם כן, הסגולה עברה בו מורח גנוז, ובפועל הוא למד אצל סבו ועוד, שהשיג נוח בעצמו. הוא פגש את נוח ולמד מנוח דברים גדולים. שהוא למד בישיבת שם ועבר, זה ידוע. אבל הוא פגש את נוח, שחי 950 שנה. ועוד, והיה עניין האלוקי דבק בהם, מאבות אבותם אל בני בנים. הסגולה הישראלית עברה מדור לדור. מאברהם סגולת עבר ותלמידו, על כן נקרא עברי, גם סגולי גם תלמיד. באיגרת הקנ"ה הרב קוק אומר שצריך שני הדברים, הסגולה והבחירה. הבחירה מוציאה מן הכוח אל הפועל את הסגולה. אם אין סגולה, הבחירה לא תעזור במאומה. ואם אין בחירה, הסגולה היא לשווא. כדי להיות מוזיקאי, אתה צריך להיות מוזיקלי.
אם אתה לא מוזיקלי, אתה יכול להתאמן כמה שאתה רוצה. לא תצטרך להיות מוזיקלי. ולהפך, גם אם אתה מוזיקלי, אבל אתה לא לומד ותורח, לא יצא ממך שום דבר. לכן צריך שניהם, הבחירה והסגולה. והוא, אברהם אבינו, היה גם סגולה מעבר וגם בחירה. למד אצל עבר הרבה הרבה שנים. ושם ועבר היה סגולת שם. ושם היה סגולת נוח. למה דווקא שם? מבני שיורש האקלימים השווים אשר אמצעיתם וחמדתם ארץ נעד אדמת הנבואה. יצא אפס אל הצפון וחם אל אדם. רוחניות גיאוגרפית. האקלים משפיע על טבע האדם. איפה שחם מדי, האדם הוא עצלן. איפה שקר מדי, האדם הוא לוחמני. ועוד הרבה דברים. מארץ ישראל עד היום. אקלימים ממוצעים. שומעים בחדשות, פה הייתה שריפה, פה היה שיטפון, פה הייתה קרה, פה. הכל בסדר. יהיה קר מחר. תיקח סוודר, אל תעשה עניינים. יהיה יותר קר מהרגיל, כן. במקום 12 מעלות בירושלים, 11. זה לא רוסיה מינוס 50, לא הקו המשווה פלוס 50. בסדר. והאקלים משפיע על האופי של האדם. כמו שהאקלים משפיע על צמחים ועל בעלי חיים, משפיע על האדם. ולכן, פה זה האקלימים הממוצעים. רמב״ם של הפרקים, אדם צריך ללכת בדרך האמצע. דרך האמצע, לא יכול להיות יותר מדי, פחות מדי, לא להיות עצוב מדי, צוחק מדי, לא להיות פחדן מדי ומסתכן מדי, אלא באמצע. המשקולת, ספר יצירה, בהתחלה הייתה מתקלה, משקולת. ארץ ישראל הם האקלימים הממוזגים. ובני יעקב, כולם סגולה. לא כמו ישמעאל שנפלט, ולא כמו עשיו שנפלט. או לא התחיל בכלל. אבל הם כולם סגולה. כולם ראויים לעניין האלוקים. אבל רבו ביניהם, יוסף ואחיו, ידוע ידע. בסוף הסתדרו, התפשרו. והיו חברים. והיה להם המקום ההוא המיוחד בעניין אלוקים. והם היו בארץ ישראל, וזה היה תחילת חול עניין אלוהי על קהל. אחרי אשר לא היה נמצא כי אם יחידים. אברהם אבינו, מהפכה. ועשך לגוי גדול. אנשים גדולים היו לפני אברהם אבינו. הנה. עבר, עבר, הנה, נוח, ועוד. לפני אברהם אבינו, בזמן אברהם אבינו, אני ארש כל ממראה. ואחרי אברהם אבינו. אבל העניין המיוחד של עם ישראל זה עם. ועשך לגוי גדול. לא אדם חסיד אומות העולם, עם חסיד אומות העולם. עם צדיק אומות העולם. עם מאמין בשם.
לכן רגע, דילגנו. יצא יבל, וסגולת אברהם מכל בניו יצחק. וכי כל בניו מהארץ הזאת המסוגלת, כדי שתהיה מיוחדת ליצחק. יחיק את עשיו, ועוד היו לו בנים מבני כתורה, יחיק. וסגולת יצחק יעקב, נדחה עשיו מבני שזכה יעקב בארץ הזאת. גם יצחק, גם ישמעאל, גם עשיו נדחו הצידה. הסגולה לא עברה בהם. כמו שאומר בהתחלה, פרי קליפה, פרי קליפה, פרי קליפה. אבל יעקב זה הקהל. ממלכת כהנים, גוי קדוש וכולו. יש שטועים בפוליטיקה, רוצים להקים מפלגה עם הפרדת דת ומדינה. אל תפריע לחילוניים, תן להם לחיות איך שהם רוצים. הפרדת דת ומדינה, כמו באמריקה, כמו בכל עמים במערב. הדת היא עניינו של הפרט. והמדינה היא לא דתית. אתה רוצה לשכנע בן אדם? בבקשה, תשכנע מי שאתה רוצה. מעולה. אבל אי אפשר לחוקק חוקים כאלה. זה, הטענה הזאת, מחזירה אותנו ללפני אברהם אבינו. האדם קצת מפגר, לא מתעדכן. הוא בוודאי מחזיר אותנו לפני יעקב אבינו. הוא לא מתעדכן. הוא רוצה לייצר פה חסידי אומות עולם, צדיקי אומות עולם. יפה מאוד. אבל זה יש גם באמריקה, יש גם גויים. פה זה ממלכת כהנים, גוי קדוש, ועשך לגוי גדול. עכשיו זה קהל. למה ריבונו של עולם רוצה דווקא קהל? כי המין האנושי הוא חי בצורה של המין. אולי בהתחלה היו בודדים. אדם חי עם משפחתו ביער, בג'ונגל. באחו, ופה משפחה, פה משפחה, ואולי אחר כך חמולה, משפחה נרחבת. אבל אנחנו מדברים עכשיו על עם, עם. ממלכת כהנים, גוי קדוש. שעם הוא יהיה עם של תורה, של קדושה. אבל הוא לא רוצה. הוא לא רוצה, נתאזר בסבלנות. לא אמרתי מחר, אבל לא להעבר לסגת, שמה שכבר יש, אתה רוצה לסגת אחורני, מה שנקרא סטטוס קוו. נשאיר את הדברים לפי המצב, שיהיה במוסדות לאומיים, צהל, לא יודע מה, אוכל כשר, שבת, נישואין, גירושין, גיורין, חינוך בית ספר דתי. תשאיר כמו שזה. וישמרם האלוהים, ויפרם, וירבם, ויגדלם במצרים. נס! משבעים נפש, שישים ריבו. איך יכול להיות כל כך הרבה בזמן כל כך קצר? טוב, כל אחד ילדה שישה בקרס אחד. אבל זה לא חייב להיות כפשוטו. כי יש דעה שישים בקרס אחד. ויש דעה 600 בקרס אחד. זה ברור שזה משל. הכוונה הרבה.
מספיק שישה. לא בקרץ אחד. שישה ילדים. כמה זמן היינו? 210 שנים. כמה זמן זה דור? נגיד, התחלנו בגיל 20. ממוצע 20. שלושה ילדים נולדו לפני גיל 20, שלושה אחרי גיל 20. אחד, זה חזקות שלוש. שלוש, תשע, 27, 81, נגיד 80, 240, 720, 700, 2,100, 2,000. איך אמרנו? 1, 3, 9, 27, 80, 240, 700, 2,000, 6,000, 18,000. 50,000, 150,000, 450,000, לא, דילגתי. 10 דורות, 10 דורות. 1, 3, 9, 27, 80, 240, 700, 2,000, 6,000, 18,000. 18,000 כפול 70, זה 180,000 כפול 7, מיליון. עברנו את ה-60 מיליון. שישה ילדים משפחה. לא שישה בקרס אחד, שישה. אז איפה הנס? הנס הוא שלא מתים. כי לפני הרפואה המודרנית, ילדים היו מתים, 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 מתים. לא מדבר על תינוקות. לא מדבר על הפלה העצמית. מחלות ילדים. במיוחד שבמצרים חיו בתנאים מאוד קשים, ייסורים וזה. הנה חשבון. 60 ריבו, שישה, לא בקרס אחד, סך הכל שישה ילדים. לא שישה תאומים. שישה ילדים. זה לא הרבה. אולי זה כן הרבה. תראה, לאה, היו לה שישה ילדים. רחל זלפה בילה, שניים. וגם, אבל בני יעקב, בנימין 10 ילדים. אבל לא כאלה עם פחות ילדים. 70 נפש, זה כולל יעקב אבינו ו 12 בנם. נגיד 13 בנם, זה 14 בנים. נכדים, 70 פחות 14, 56. חלקי 13, 5. בממוצע 5. בסדר, בסדר. 5, 6, בסדר. גם בני יעקב, אלה בממוצע, 6 ילדים. נו, אתה רואה, גם פה 6 ילדים. אני זוכר. בן גוריון, הוא חושב שהוא מבין תנ"ך. הוא אמר, זה לא יכול להיות שהיו 600,000. 1,000 זה משפחה. כמו אלוף פינון, אלוף זה, אלוף זה. היו 600 משפחות. מה הבעיה? 6 ילדים.
זה נכון, אברהם אבינו רק אישה אחת, ילד אחד, יצחק שני ילדים, זה נכון. טוב, זה מיוחד, ולא, לא, היו שרה הכרה וכן הלאה, אבל עשינו חשבון. יש לך רשימה מדויקת של הנכדים של יעקב אבינו. בערך 54 נכדים. כפול 16, בערך 6 ילדים לילד. אז גם מצרים. ודאי זה נס. זה נס שלא מתו. ממחלות, ומפוגרומים, ומצרות, ומרדיפות. למה דיברנו על כל זה? ויפרם וירבם ויגדלם, פחור. כאשר יגודל האילן אשר שורשו טוב, עד שיוסיף פרי שלם דומה לפרי הראשון שניטה ממנו, וזה עובר מדור לדור. הפרי הזה הוא טוב. אתה נוטע את הפרי, שוב עץ טוב, שוב עץ טוב. זה סגולי. רוצה אני לומר, אברהם אבין, אברהם, יצחק, יעקב, יוסף ואחריו, וים מן הפרי, משה ואהרון ומרים, וכמו מצלאל ואוליאב, וכמו ראשי מטות, 70 זקנים, ו70 זקנים אשר ראויים לנבואה מתמדת, ויהושע וכלב וחור וזולתם רבים. אתה רואה? את הצאצאים המופלאים של הדור הזה. ואז הבירורים נראות האור עליהם, אור אלוקי, נבואה, רוח הקודש, הופעה, והשגחה היא הריבונית, השגחה המופלאה, ניסית. ואם היו ביניהם אמרים, היו נגלים, היו נפלטים, היו זורקים אותם, מנישים אותם, מוצאים להורג, לא יודע. אך הם בלי ספק סגולה. הוא חוטא, אבל ישראל שחטא, ישראל. אדם שחוטא, הוא מתנהג כמו בהמה, אבל הוא בן אדם. ישראל שחוטא, הוא חוטא, זה חמור מאוד, אבל הוא מישראל. אך הם בלי ספק סגולה, כאשר הם בתולדתם וטבעם מן הסגולה, ויולידו מי שהיה סגולה. רבי יהודה הלוי, הוא לא המציא את הנושא של הסגולה. זה נמצא בתורה, במשנה, בגמרא, ברמב"ם וכו'. אבל הוא הרחיב, הרחיב את הנושא. ובדור האחרון קמו שלושה גדולי עולם שהרבה דיברו על הסגולה. השפת אמת, רבי צדוק הכהן מלובלין ורב קוק. בהרחבה ובהעמקה. הם לא המציאו, הרחיבו את הנושא. למה הם? כי בדורות הקדמונים היהודים היו כולם צדיקים וקדושים ונפלאים. ועכשיו, קטסטרופה. חלקים גדולים מעם ישראל מתנהגים כמו גויים. פחות בארץ, פחות. מדברים עברית, הולכים לצבא, אבל בחוץ לארץ, שום דבר. וגם לדבר עברית זה לא מספיק, אפשר. יש גם ערבים מדברים עברית. יש גם דרוזים הולכים לצבא. אני לא רואה, אני לא רואה הבדל. בסדר, אתה לא רואה, אבל זה בפנים. לכן, שלושה גדולים האלה, השפת אמת של החסיד, רבי צדוק הכהן מלובלין שהיה מתנגד ונעשה חסיד, והרב קוק שהיה לא חסיד ולא נתנהג, אלא קוקניק, הוא היה רב קוק. כל אחד בסיסון שלו העמיק מאוד.
יש בשיחות הרב ציודה הספר שנקרא סגולת ישראל. הוא מביא כל פרק גדול אחר. מה הוא אמר על סגולת ישראל? זה לא אוסף, יש ספרים, זה אוסף. מפה משם נאסף. זה, הוא קרא לזה קורס מקוצר לסגולת ישראל. ספר שלם, זה קורס מקוצר, לא מקוצר. אז הוא מביא, הנה, סגולת ישראל. כי זה לא נראה. אבל מה זה עוזר לנו? שיש סגולת ישראל עם בפועל בוגדים, יעשו תשובה. אם אדם יש לו כישרון למוזיקה, הוא לא רוצה ללמוד. אולי יום אחד הוא ירצה. אבל אם אין לו כישרון, אין מה לעשות. וכך כל התכונות. ונזהרים באב הממראה. בעבור מה שיתערב הוא מן הסגולה. האב הוא ממראה. הוא חוטא, הוא פושע. כמו תרח. אבל בכל זאת, נזהר. למה? כי יש בו סגולה. הסגולה זורמת. אשר תראה בבנו, אברהם אבינו, או בבן בנו, כפי מה שתזדקר הטיפה. הטיפה, טיפת הזרע. יש אגרות של הרב קוק, הרב מילשטיין, שבניו יצאו לתרבות רעה. ברוסיה, נעשו קומוניסטים, בגדו בתורה, בעם ישראל ובארץ ישראל. אז מה נשאר? כלום. אז הוא היה מאוד מיואש. וגם רבו אמר לו, אמרנו, תנתק קשר. הרב קוק אומר, לא, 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 לא. הסגולה נמצאת. נתייחס יפה. הם יחזרו בתשובה. אם לא הם, הנכדים. אם לא הנכדים, הנינים, יחזרו בתשובה. לא לנתק קשר. זה בפנים. צריך סבלנות. שש אגרות של הרב קוק, הרב מילשטיין, מסביר בריחות. מבוארות בספר במרחקים תזכורני. יחס לבנים, בנות, מתרחקים. הסגולה נשארת. כמובן, בגלות זה לא תמיד עוזר. הוא מתבולל, מתבולל, נעלם, נעלם. פה, מתבולל. לתרבות מקולקלת, אבל הוא פה. בסוף הוא יחזור. כמו שאמרנו בתרח וזולתו, ממי שלא נדבק בו העניין האלוקי, בפועל לא נדבק. אך בשורש תולדתו שיוליד סגולה. מה שלא היה חן בתולדת כל הנולד מחם ויפת. שם. סגולה, חם ויפת נדחו. יצחק, עשיו נדחה. ישמעאל נדחה, עשיו נדחה. אבל מאז, אף אחד לא נדחה. אבל אחרי יוסף, הדודה ועשו דבר חמור, לא נדחה. וגם הוא אמר קודם, אם היום יהודי פושע חוטא, הוא לא נדחה. מקבל מכות, מקבל עונשים, אבל לא נדחה. הוא נשאר בפנים. ישראל בלי שרתה, ישראל. שלא יחן ותולדת כל נולד מחם ויפת. זה נראה כזה בעניין הטבעי. מה שאתה אומר, הבן הוא לא כמו האבא, אז מה? כי כמה יש מבני אדם שאינו דומה לאב כלל, אך הוא דומה לאבי אביו. דומה בפנים, דומה בתכונות, דומה באופי.
כי יש משהו שעובר. גנים. טוב, אז לא ידעו מה זה גנים. ואין ספק, כי הטבע הוא, בדמיון הוא, היה צפון באב, גנוז בטרח, ואף על פי שלא נראה להרגשה. בחושים אי אפשר לראות, אבל זה נמצא. כלומר, אל תקשה עוד שורה. כאשר היה צפון טבע עבר בבניו, עד שנראה בעברה. כלומר, קודם כל, מלך מוזר, אל תקשה לי קושיות מחטא העגל. זה חריג. יש עם עובד עבודה זרה יומם ולילה מאות שנים. אנחנו פעם אחת. לא אמרנו שמותר, אבל אתה משווה, אתה עושה הכללות. בית, אנחנו מדברים על עם גדול וקדוש. מה אתה רוצה? דור המדבר, זה דור עליון. זה לא אנחנו. אבל הנה הם עשו דברים חמורים. אז אתה לא מבין. יש דוגמה. אפשר לקבל תנ"ך. יש, הגענו לארץ, בקרב הראשון, קטסטרופה. טוב, לא מדבר יריחו, יריחו זה לא היה קרב, זה היה נס. הלכו מסביב, נפל. אבל הקרב הראשון, האמיתי, זה האי. ונכשלנו, קטסטרופה. ויהושע היה שבור לגמרי. כל עם ישראל היה שבור על מה שקרה. למה אני לא מוצא? יריחו. פרק ה', פרק ה'. הנה פרק ה'. יופי. הנה, וימלאו בני ישראל מעל וחרם. אז יהושע הוא שבור, פרק זין, השם, למה אלוקים, למה העברת עברת העם הזה, לעבידנו, בי אדוני, השם אומר לו, למה זה אתה נופל על פניך? חטא ישראל, וגם עברו את בריתי, אשר ציוויתי אותם. וגם לקחו מן החרם, וגם גנבו, גם כרחשו, וגם שמו בכלל. שישה עבירות שעשה עם ישראל חטא, עברו את הברית, לקחו מן החרם, גנבו, כרחשו, שמו בכלל. אגיד לך, לא, זה רק אדם אחד שלקחה אדרת. וקצת זהב. זה לא הפשט. אתה מעקן את הפשט עם הדרשות שלך. אבל זה מה שכתוב בפרק הקודם. אז אתה רואה פה הוכחה. שלפעמים כותבים על עם ישראל דברים נוראים ואיומים. גם חטא, וגם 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 וגם. בסך הכל, אדם אחד לקח אדרת. אדרת אחת. וקצת כסף. אתה רואה.
אז כמובן, אין צורך כל פעם, כל פעם, לפרט. אבל הבנת את העיקרון. ויקח חכם בן כרמי מן החרב. מה הוא לקח מן החרב? כמו שאמרתי קודם, אותו דבר לגבי חטא העגל. כי זה חמור בגלל מעלתם של ישראל. עד כאן דיברנו על סגולת ישראל. עכשיו, אחרי שדיברתי על הגדלות של עם ישראל, או כמו שאומרים על דוד. כל אומר דוד חטא אני לא טועה. איך אתה יודע? אבל הוא היה נביא. אתה יודע מה זה נביא? אז אתה חושב שבאמת נביא עושה דברים גאים? כי אחרי זה מה אתה מתעקש לומר שהוא לא חטא? הוא לא כן חטא. אבל הוא נביא. אתה מדביק עליו דברים. Okay. טוב, עד כאן, בעזרת השם.